בראש. אז אתם משרים, מה אתם רוצים שיהיה כזה? ידי, כן. ידי, כזה מה אתם רוצים להיות? לכיוון עין הים של הווילות. לשיר של שש. תגידי לו, במקום לשלוש. שש. עכשיו, מה אתם עושים? עכשיו, שש, אלה זה נשארים. עכשיו, בשביל התיק הזה נראה לי אפילו זה אבי מדי. עכשיו אתם שמים פה בפנים. כן, זה אחרי הווילות. אתם שמים פה את ה... ככה שתיים. בסדר. זהו. נותנים עד הווילות עד הסוף ואז יש שביל ימין. בשביל בסריגה של זה. אוקיי. אם תקום מזה, סתם, שתיים תקום מזה, אז לא יהיה לכם אפשר, כי לא יישאר מזה כמו. אנחנו משרים לשתיים כמו. אוקיי. זה בוא נבטא את זה. כן, לא, אפשר להכניס את הרבה, אתה יכול להכניס... כן, אחר. אתה יכול להכניס בו בפנים, כאילו? זה? עכשיו, אתם עושים ככה. זה שיטה אחרת, מה שעכשיו אני רוצה, הולך להיות ככה. כמו זה. כמו זה. כמו זה. כמו זה. כמו זה. כן, כן. שיש עוד דברים חמים בתיק? לא. הבנתם? אם אתם רוצים שיטה, מה אתם רוצים את השיטה? זה משהו. בשיטה כזאת? אפשר. לא, תלמד אותם את הפשוט. תראה את זה. את השיטה הזאת אתם רוצים? לא, לא. מה שאתה עושה. הוא עושה על גיל במקום. ואז כאילו הוא לוקח לחוט אמצעי ומקפל אותו. עוד פעם עבודה שאתם עושים, פשוט בכיפול, שיהיה למטה, כיפול שיהיה למטה. אתה לא יודע איך זה יוצא ביד שלך? Продолжение следует...